שלום וברכה, מסכת שבת, דף כף וו עמוד א'. אומרת הגמרא בנקודותיים: ומדלת הארץ השאיר נבוזרדן רב טבחים לקורמים וליוגבים. אומרת הגמרא, ופסוק בירמיהו, אומרת הגמרא, הוא השאיר נבוזרדן רב הטבחים מדלת הארץ קורמים ויוגבים. עכשיו, יש שאלה מובנית בפסוק, מה, הוא לא יכול להביא קורמים ויוגבים משלו? מה מיוחד בקורמים וביוגבים של ארץ ישראל שהוא לא הגלה אותם, אלא השאיר אותם בארץ? למה? לכן מסבירה הגמרא שזה בעצם לא מדובר בקורמים ויוגבים רגילים. קורמים, תני רב יוסף, אלו מלקטי אפרסמון, מעין גדי ועד רמתה. ועד רמתה, או מקום שנקרא רמה, אומרת הגמרא, היו אנשים מיוחדים שידעו ללקט את הפרסמון ולעשות את זה בצורה מיוחדת, ועל כן הוא השאיר אותם. יוגבים, אלו ציידי חילזון, לא מדובר כאן ביוגבים רגילים, אלא בציידי החילזון, מסולמות של צור, הכוונה היא מהרמה של צור, ממקום גבוה של צור, ועד חיפה. רש"י אומר שהוא השאיר אותם לטובת הבגדים שלו, ללבושי המלך, זה היה סיבת השארתם, והם לא היו קורמים ויוגבים רגילים. תנו רבנן, אין מדליקים בתבל טמא בחול, ואין צריך לומר בשבת. כיוצא בו, אין מדליקים בנפט לבן בחול, ואין צריך לומר בשבת. קודם כל, תבל טמא, תבל אנחנו יודעים שזו תבואה שלא הופרש ממנה בוודאות תרומות ומעשרות, לא הפרישו ממנה. בתבל טמא כזה, אסור להדליק את התבל. תגיד, אני לא אוכל אותו, אני רק נהנה ממנו, אני מדליק עם התבל הזה נר. אומרת הגמרא, גם זה אסור. וגם בנפט לבן אסור, שואלת הגמרא, למה? בשלמה, אומרת הגמרא, נפט לבן, מפני שהוא עף. נפט לבן זה כמו שלמדנו על הצורי, שהוא יכול בטעות האפרסמון, שיש לו גיצים מאוד חזקים והוא מסוכן לנפט הלבן, לכן אסור להדליק בו, סכנתה היא חמורה. אבל אומרת הגמרא, למה תבל טמא אסור? תבל טמא מה היא טעמה? אתה לא אוכל, אתה רק נהנה. מי אמר שאסור ליהנות מזה? אמר קרא, ואני הנה נתתי לך את משמרת תרומותיי, נתתי לך שתי תרומות. למה תרומותיי ברבים? מסבירה הגמרא, בשתי תרומות הכתוב מדבר. אחת תרומה טהורה ואחת תרומה טמאה. כהן יש לו גם תרומה טהורה וגם תרומה טמאה. מה אפשר לעשות עם תרומה טמאה? להדליק אותה כנר. מה תרומה טהורה אין לך בה אלא משעת הרמה? ממתי מותר לכהן לאכול את התרומה? רק מהרגע שיופרשו ממנה התרומות והמעשרות. זאת אומרת, כאשר התרומה הורמה מתוך התבל וניתנת לכהן, מאותו רגע מותר לו ליהנות. לפני זה אסור. אף תרומה טמאה אין לך בה אלא משעת הרמה ואילך. גם התרומה טמאה, ודאי תבל טמא, אסור לך. תרומה טמאה ותבל טמא לענייננו זה אותו הדבר, כיוון שהתרומה הטמאה נמצאת בתוך התבל הטמא, בתוך שאר התבואה. ואתה עכשיו רוצה לקחת את כל התבואה הזאת ולהדליק את המדורה, דבר כזה אסור, רק אחרי שתרים ממנה תרומות או מעשרות, רק אז יהיה לך מותר להדליק ולהשתמש לאורה. אומרת הגמרא גופה, רבי שמעון בן אלעזר אומר, אין מדליקים בצורי. וכן היה רבי שמעון בן אלעזר אומר, צורי אינו אלא שרף מעצי הכתף. צורי זה בעצם שרף, זה לא ממש. רבי שמעון בן אלעזר, יש לו כאן שתי מימרות לגבי הצורי. דבר ראשון, אין מדליקים ממנו, והדבר השני הוא שהוא בעצם שרף, הוא לא ממש שמן או שומן של פרי או משהו, אלא שרף שנוטף מעצי הכתף, ככה הם נקראים. רבי ישמעאל אומר, כל היוצא מן העץ אין מדליקים בו. יש כאלה שאומרים שבעצם הוא סובר כמו רבי שמעון בן אלעזר, שכל היוצא מן העץ עצמו, כמו השרף הנוטף מעצי הכתף, אסור להדליק בו. רבי ישמעאל בן ברוקה אומר, אין מדליקים אלא ביוצא מן הפרי. רבי ישמעאל בן ברוקה עוד יותר מחמיר ואומר, מדליקים רק בדבר שיוצא מן הפרי. הוא מסכים שדבר שיוצא מן העץ לא, אבל הוא מחמיר ואומר שרק דבר שיוצא מן הפרי אין מדליקים בו, ובכל השאר הדברים, לא רק שיוצאים מן העץ אלא אולי גם דברים אחרים, אסורים. רבי טרפון אומר, אין מדליקים אלא בשמן זית בלבד, רק שמן זית מותר. אמר רבי יוחנן בן נורי על רגליו ואמר, מה יעשו אנשי בבל שאין להם אלא שמן סומסמין? מה יעשו אנשי מדי שאין להם אלא שמן אגוזים? ומה יעשו אנשי אלכסנדריה שאין להם אלא שמן צנונות? ומה יעשו אנשי קפוטקיה שאין להם לא כך ולא כך אלא נפט? מה יעשו כל אלה? אתה אומר רק שמן זית? אין להם שמן זית. אלא אין לך אלא מה שאמרו חכמים אין מדליקים. מה שכתוב במשניות שלנו, במשנה בראש הפרק, זה אלו השמנים שאסורים. כל שאר השמנים מותרים.
ומדליקים בשמן דגים וביתרן. אומרת הגמרא, בעצם יוצא הוא בא להגיד שהוא דומה לחלב, למרות שהוא דומה לחלב ואינו יוצא מהפרי, בכל זאת מותר להדליק. למה הוא מוציא את השמן דגים ויתרן מכלל השמנים המותרים? כיוון שאותם צריך להדגיש מיוחד, הם דומים לחלב, אולי הם אסורים, בא להגיד שהם מותרים. רבי שמעון שזורי אומר, רבי שמעון מהמקום שנקרא שזור אומר, מדליקים בשמן פקועות ובנפטוס עובר שמותר להדליק בהם. סומכוס אומר, כל היוצא מן הבשר אין מדליקים בו אלא בשמן דגים. אומרת הגמרא, אסור להדליק בשם סומכוס, שאסור להדליק בדבר שיוצא מן הבשר אלא בשמן דגים שמותר. אומרת הגמרא, האם תנא קמא, זה בדיוק מה שרבי יוחנן בן נורי אמר, שמדליקים בשמן דגים. מה הוא בא לחדש? איכא בעיני יותר רב ברונה אמר רב ולא מסייני. האם מותר, כמו שלמדנו כבר בדברי רב ברונה, שאמר שאם אתה שם קצת שמן כשר בתוך השמן הפסול, אז מותר להדליק גם בשמן הפסול, כיוון שיש בו קצת משמן כשר, והשמן הזה מושך את כל השמן הפסול אל הפתילה. אז בזה הם חולקים, ולא מסיימים, אנחנו לא יודעים אם תנא קמא, רבי יוחנן בן נורי הוא זה שמתיר, או סומכוס הוא זה שמתיר, אבל בזה הם חלקו. תניא, רבי שמעון בן אלעזר אומר, כל היוצא מן העץ אין בו משום שלוש על שלוש, ומסככים בו חוץ מפשטן. הגמרא כאן נכנסת גם לעניין של טומאה וטהרה, וגם לעניין של סוכה. נסביר, אנחנו יודעים שבגד זה כלי שמקבל טומאה ואסור לסכך בו. ודאי שבגד שלם מקבל טומאה. אם יש בגד שהוא שלוש על שלוש אצבעות, הוא כבר בגד שיכול לקבל טומאה, כיוון שאפשר כבר להשתמש בו למשהו. אומרת הגמרא, כל מה שיוצא מן העץ, בשם רבי שמעון בן אלעזר, כל מה שיוצא מן העץ, אין בו משום שלוש על שלוש. רש"י נותן דוגמה, למשל צמר גפן או קנבוס, אלו דברים שיוצאים מן העץ, שלוש על שלוש אצבעות. אם תעשה מהקנבוס או מהצמר גפן בגד כזה, הוא לא יקבל טומאה, ולכן גם מותר לסכך בו, כיוון שסכך חייב להיות מדבר שלא מקבל טומאה. והנה כאן זה לא מקבל טומאה חוץ מפשטן. פשטן חשוב בגד כבר שהוא שלוש על שלוש אצבעות, לכן הוא מקבל כבר טומאה מגודל קטן כזה, וגם אסור לסכך בו כיוון שהוא מקבל טומאה. אמר אביי, רבי שמעון בן אלעזר ותנא דבי רבי ישמעאל אמרו דבר אחד. מה שאנחנו אמרנו עכשיו בשם רבי שמעון בן אלעזר, שפשטן כן מקבל טומאה בשלוש על שלוש אצבעות, זה בדיוק כמו שאמר תנא דבי רבי ישמעאל. איפה הוא אמר? רבי שמעון בן אלעזר הדאמרן, תנא דבי רבי ישמעאל מהי? בסדר, אז רבי שמעון בן אלעזר למדנו, הוא אומר שרבי ישמעאל, תנא דבי רבי ישמעאל אומר בדיוק כמותו. היכן? דתנא דבי רבי ישמעאל, הואיל ונאמרו בגדים בתורה סתם. בהרבה מקומות, אומר רש"י, מונה כאן כמעט את כולם, הוא אומר שבהרבה מקומות כתוב בגדים, טומאת שרצים, טומאת מת, שכבת זרע, כן, כתוב הרבה פעמים בגד. אומרת הגמרא, כתוב בגד סתם, הייתי אומר כל בגד. אלא מה? הוא פירט לך, כתוב באחד מהם, צמר ופשתים. בטומאת נגעים התורה כתבה, או צמר ופשתים. אומרת הגמרא, מה להלן צמר ופשתים? אף כל צמר ופשתים. מזה הוא מסיק שרבי שמעון בן אלעזר אומר בדיוק כמו תנא דבי רבי ישמעאל. מה הקשר בין הדברים? אומר רש"י, אין לו מקום אחר ללמוד שדווקא פשטן הוא זה שמקבל טומאה. למה אומר רבי שמעון בן אלעזר שרק פשטן מקבל טומאה? פשטן זה היוצא מן העץ. לגבי צמר, יוצא מהרחלים, אף אחד לא חולק על זה. לגבי פשטן, בא רבי שמעון בן אלעזר ואומר, הוא בניגוד לשאר הבגדים, כן מקבל טומאה שלוש על שלוש. מאיפה הוא יודע את זה? כנראה מתנא דבי רבי ישמעאל, שהוא אומר שכיוון שהתורה פירטה לך רק את הצמר ואת הפשטים, שפשטן זה הדבר היחיד משני הדברים הללו שיוצא מן העץ, שהוא בגד כזה שמקבל טומאה, אז אומרת הגמרא, מזה הוא למד. לכן תנא דבי רבי ישמעאל ורבי שמעון בן אלעזר אמרו בעצם דבר אחד, שפשטן מקבל טומאה כבר משלוש על שלוש אצבעות, שזה גודל ממש מינימלי לבגד. אומרת הגמרא, רבא אמר שלושה על שלושה בשאר בגדים איכא בעיניי. רבא אומר, מה פתאום, הם לא מסכימים, הם חולקים במשהו אחר. במה הם חולקים? לגבי שאר בגדים. שאר בגדים אמרנו אותו, שלוש על שלוש אצבעות לא, כי זה לא פשטן. האם שלושה על שלושה טפחים, שזה כמובן הרבה יותר גדול, כבר אז גם שאר הבגדים מקבלים טומאה, או שמא רק בגד בשלמותו? אומרת הגמרא, בזה הם חולקים. רבא טוען, בדיוק בזה הם חולקים רבי שמעון בן אלעזר ותנא דבי רבי ישמעאל. דרבי שמעון בן אלעזר איתלי, כן, לתנא דבי רבי ישמעאל ליתלי. דרבי שמעון בן אלעזר אומר שכן מקבלים טומאה שאר הבגדים בשלושה על שלושה טפחים. לעומת זה תנא דבי רבי ישמעאל שאומר במפורש רק צמר ופשתים,
אז הם לא מקבלים טומאה בשלושה על שלושה. אומרת הגמרא, לכו לאלמה, מה הם כן מסכימים? יש דבר אחד שהם כן מסכימים עליו. דכו לאלמה מיד, שלוש על שלוש בצמר ופשתים, מתאמה בנגעים. טוב, אז בואו נחזור שנייה לצמר ופשתים. הם מודים בצמר ופשתים ששלוש על שלוש אצבעות של בגד כבר מקבל טומאה. מאיפה הם יודעים את זה? מנהלה דתניא, בגד. אין לי אלא בגד, שלוש על שלוש מיניים, תלמוד לומר, והבגד. זאת אומרת, שם נאמר בנגעים, כמו שאמרנו. שם כתוב, לא כתוב בגד, כתוב והבגד. מה זה בא להוסיף לי? תכתבו בגד. מה צריך הידיעה? סימן שכל דבר, אפילו הקטן ביותר שיכול להיקרא בגד, כבר מקבל טומאה. אומרת הגמרא, ואימא לרבות שלושה על שלושה. אולי תבוא תגיד שזה לא שלוש על שלוש אצבעות, אלא כל, זה מרבה רק שלושה על שלושה טפחים, זה הרבה יותר גדול. ושלוש על שלוש אצבעות לא יהיה טמא. אומרת הגמרא, לאו קל וחומר הוא, השתא שתי וערב מטמא, שלושה שלושה מבעיה, שתי וערב כתוב שם במפורש בתורה, זה ודאי טמא. אז אם שתי וערב טמא, ודאי ששלושה שלושה טפחים טמא. לכן התורה באה לחדש לי שאפילו שלוש על שלוש אצבעות כבר טמא. זה הריבוי של והבגד. אומרת הגמרא, אם אתה עושה קל וחומר, אתה עושה קל וחומר לאצבעות. יחי, שלוש על שלוש נמי ליתי בקל וחומר. למה אתה צריך פסוק לזה? תגיד קל וחומר, אם התורה לומדת שתי וערב, אז ברור שגם שלוש על שלוש אצבעות, ולא שלושה על שלושה טפחים כבר יהיו אסורים. אלא אומרת הגמרא, שלושה על שלושה דחזו, בין לעשירים, בין לעניים, עתי בקל וחומר. שלוש על שלוש לעניים הוא דחזיין, לעשירים לא חזיין, לא עתי בקל וחומר. אומרת הגמרא דבר כזה פשוט, אומרת שלושה על שלושה טפחים לא צריך לבוא, כן, שלושה על שלושה טפחים, סליחה, דחזו בין לעשירים, בין לעניים, באים בקל וחומר. מה אני לומד מהשתי וערב? אני לומד משהו ברור. שתי וערב זה ברור, שלושה על שלושה טפחים, שזה בגד שראוי גם לעניים וגם לעשירים, זה נלמד בקל וחומר. שלוש על שלוש אצבעות שיקבל טומאה זה חידוש גדול מאוד, כי הרי זה בגד שמתאים רק לעניים. לכן באה התורה ומלמדת אותי בפסוק ובריבוי מיוחד לכך שגם שלוש על שלוש אצבעות, למרות שהוא מתאים רק לעניים, גם הוא מקבל טומאה. והגמרא מסכמת ואומרת, טעם הדקת ויקרא, הלא קט ויקרא, לא גמרין על מקל וחומר. רש"י אומר לקרוא את זה בניחותא, זאת מסקנת הגמרא, שהתורה באה במילה והבגד, לרבות לשלוש על שלוש אצבעות, בגד כל כך קטן, בצמר ופשתים, שכן מקבלים טומאה. אומרת הגמרא, ניסיון נוסף, ואימה לרבות שלושה, שלושה בשאר בגדים. אומרת הגמרא, אולי והבגד בא ללמד אותי, שבשאר בגדים שהם לא צמר ופשתים, אולי בשלושה על שלושה טפחים כבר יקבלו טומאה. אומרת הגמרא, אמר קרא, בגד, צמר ופשתים. בגד, צמר ופשתים, אם מי דאחרינא לא. בשביל זה התורה מביאה צמר ופשתים. להגיד לך שרק הם מקבלים טומאה בבגד כל כך קטן. ואימא, כי אימות משלוש על שלוש, אבל שלושה על שלושה מתאמה. אומרת הגמרא, טוב, אז אולי שאר הבגדים הם ממעטים, שלוש על שלוש אצבעות לא, אבל שלושה על שלושה טפחים כן יתאמו משאר הבגדים. אומרת הגמרא, תרי מיעוט הכתיב. אומרת הגמרא, אתה צודק, צריך שני מיעוטים כדי ללמד אותי שבשאר הבגדים, שלושה על שלושה אפילו, לא מתאמים. כתיבי, כן, בגד צמר או בבגד פשתים. חד למיעוטי משלוש על שלוש, וחד למיעוטי משלושה על שלושה. אומרת הגמרא, בגד צמר או בבגד פשתים, כתוב פעמיים בגד צמר, בגד פשתים, למה צריך בגד בגד? אומרת הגמרא, למעט לך פעמיים, גם שלוש על שלוש אצבעות וגם שלושה על שלושה טפחים, בשאר בגדים לא מקבלים טומאה עד שיהיה הבגד שלם. אומרת הגמרא, ולרבה, הרי רבה אמר שהם, רבה הייתה לו שיטה מיוחדת, ולרבה דאמר שלושה על שלושה בשאר בגדים יקבנה היו. רב אומר שלרבי שמעון בן אלעזר בשאר הבגדים שלושה שלושה טפחים כן מקבלים טומאה, כי הם לא אמרו דבר אחד לפי שיטתו, הם חולקים בזה. אם כן, מאיפה הוא לומד ששלושה שלושה בשאר הבגדים שלושה טפחים ושלושה טפחים כבר מקבלים טומאה? מאיפה הוא יודע את זה? אומרת הגמרא, לרבי שמעון בן אלעזר איתלי לתנא דרבי ישמעאל ליתלי שלושה שלושה בשאר הבגדים מינה לי נפקא. אומרת הגמרא, מאו בגד. או בגד זה ריבוי, או זה בא לרבות לך משהו, זה בא לרבות לך שבשאר הבגדים שלושה שלושה טפחים מקבלים טומאה, ואילו בבגד צמר או פשתים כבר שלוש אצבעות על שלוש אצבעות מקבלים טומאה. את ההוכחה לכך בברייתא, אומרת הגמרא, תמשיך בעזרת השם בדף הבא. עד כאן.